זה ווט של אחד הבנים של הרב קיבי איגר, שהיה איזה תלמיד חוכם שהיה לו שבר המאורץ, חמיב היה המאורץ. והחתן התלמיד חוכם ישב בליל הסדר, ואמר אחד גד גיוד איזה בן אבו בתרי זוזה. שואל אותו השבר המאורץ, תגיד לי מה קרה שם, מה הלך? אז אמר לו, היה איזה גדי שהאבא קנה בשתי זוזים, והחתול נשך אותו, והכלב נשך את החתול. השבר המורץ אמר לו, אני לא יודע מה אתה רוצה, אני לא יודע מה זה. אז הסביר לו עוד הפעם. השבר המורץ אומר, אני לא יודע מה אתה רוצה. עד שהחתן תלמיד חוכם ראה שהשבר לא יורד ממנו, אז אמר לו, שבר לבן, זה על פי סוד. אמר לו השבר המורץ, אני הבנתי מיד שזה על פי סוד. מה השבר הבין שעל פי סוד? אז אמר לו, אני הבנתי מיד, כי לי לא יכולים למכור בבלך. אני יודע טוב, גדי לא עולה שתי זוזים, גדי עולה $1,000. נו, אז מה השבר הבין על פי סוד? אני הבנתי טוב על פי סוד, כי בשוק השחור שם אפשר למצוא בשתי זוזים גדי. אז הוא אמר, חד גדיו זה הבן אדם. דזבין אבו יכול לקנות את האבא בשמיים. אני יכול לקנות את האבא בשמיים? כן, בתרי זוזי. בשתי תזוזות, להזיז את האפפיים, לשמור על העיניים, או להזיז את השפתיים, לסגור את הפה. אתה קונה את האבא בשמיים, שאתה סגר את האפפיים של העיניים או את השפתיים. אני לא מאמין, אני יכול לקנות את האבא בשמיים? כן, בשוק השחור, כשהיצר הורם משתולל ואתה מתגבר, אתה קונה את האבא בשמיים. וזה כל אחד ואחד. נמצא כאן בבני ברק, יהודי, צלם, שהוא ברמה נמוכה ברוחניות. והוא מספר שהזמיני אותו פעם לצלם אירוע שהוא קרא לזה שזה לא היה מעודר בירת שמיים. זה לא היה טוב בעניין שמירת עיניים, לא היה טוב. רצו לשלם לו 15,000 שקל על יומיים, זה המון כסף. הוא ראה שזה לא מעודר, הוא ביטל את האירוע. עבר חודש והיה כאן איזה עצרת גדולה בבני ברק, שהשתתף בו רב חיים קניאבסקי, והזמינו אותו לצלם. הוא היה צלם, ורב חיים קניאבסקי הכניסו אותו עם הכיסא, אז רב חיים קניאבסקי עשה לו ככה עם האצבע שיבוא. אז הוא הסתכל ימינה או שמאלה, למי הוא מתכוון, ודאי לא אליי. אז הוא עשה לו לא, אבל עשה לו ככה עם האצבע שהוא יבוא. הוא הגיע, הוא עלה לרב חיים קניאבסקי, אמר לו, רב חיים קניאבסקי, אני מקנה בך. שאל אותי, מה הרב מקנה בי? אז הוא אמר לו, הם לא יודעים, אני יודע. אז הוא סיפר לנו, הוא אמר, מה זה לימד אותי הסיפור הזה, שאם רב חיים קניאבסקי יודע מזה, זה סימן שבשמיים גם יודעים מזה. זאת אומרת, הוא עכשיו הבין שהוא נינע את השמיים, הוא קנה את האבא בשמיים בתרי זוזי. לא רק רב חיים קניאבסקי יכול לקנות את האבא בשמיים, גם אני, הצלם הזה ברמה הנמוכה, הוא קנה את האבא בשמיים. וזה כל אחד ואחד.